זו הבירה, ירושלים. מוכרת גם כירושלם, כי ציון, עיר היונה, עיר דוד. אולי אינכם מזהים אותה בציור כי היא יבוסית. עם ישראל עדיין לא שיפץ אותה והרחיב בה. עוד מעט. רואים איפה היא ממוקמת? בין יהודה לבנימין. יש לכך סיבה פוליטית חשובה, ודוד המלך הוא האחראי. דוד הוא משיחו של אלוהים כבר הרבה מאוד שנים. שמואל המליך אותו בטקס סודי כשעוד היה רועה צאן. ומאז דוד מחכה בסבלנות להכרזה הפומבית. כדי לא למשוך אש מצידו של שאול, המלך המכהן, הוא מצא מחסה אצל הפלישתים בציקלג. זוכרים? כשדבר מותו של שאול מגיע לאוזניו, דוד יוצא לחברון להגשים את החזון האלוהי, לתפוס את מקומו כמרף. במקביל, בממלכת ישראל, ממליך אבנר בן נר, שר הצבא, את איש בושת, בנו של שאול, זכרו לברכה. ועל שני המלכים עוברות שבע שנים מתוחות. הכף מוכרעת כשאיש בושת ושר הצבא שלו, אבנר בן נר, נקלעים למשבר על אישה. אבנר בן נר לא מחמיץ את ההזדמנות ועובר צד. דוד מוכן לקבל את פניו בתנאי שיביא איתו את מיכל, בתו של שאול. תזכורת שדוד הוא גם חתנו של המלך הקודם. דוד כבר לא מחכה מאחורי הקלעים, אלא תופס את תפקידו בשיא הרצינות ובכישרון. אסטרטגיה, דיפלומטיה ופוליטיקה מצטרפים לקלה המפורסם, ודוד מתגלה כמלך ראוי. כדי לא להפלות בין המחנות, וכדי להימנע מחיכוכים מיותרים, דוד מחפש קרקע ניטרלית למקם בה את בירתו. הוא מוצא את ירושלים. ויוצא בראש צבא ולוכד אותה במבצע נועז. ואדוני אלוהי צבאות עמו. נו מה, הוא עושה את זה לבד? דוד שם לו למטרה להפוך את ירושלים למרכז דתי, והוא מעלה את ארון אלוהים, שבע הנדודים וההרפתקאות, לירושלים. <laughs> דוד מאמין אמיתי באלוהים, ויודע שממנו מגיעות ההצלחות. הוא רוצה להכיר תודה, ולבנות בעבור אלוהים בית קבע ראוי. אבל אלוהים לא זקוק לכל אלה. ולאחר שנתן הנביא מבשר זאת לדוד, אלוהים מעניק לדוד הבטחה לדורות. מעכשיו ועד הנצח. שושלת מלכותו תעמוד לעולם ועד, וחסדו של אלוהים לא יסור ממנה. לדוד המלך יש ממלכה ובית. לראשונה בישראל, מוסד השלטון והמלוכה מתבססים, ודוד ממנה בעלי תפקידים שונים בחצר המלכות. יואב בן צרויה, שר הצבא, יוצא להגן על ירושלים ועל העם, וגם להרחיב את הממלכה. עד שיום אחד, כשהוא על גג העולם, והכול הולך לו, הצבא, המשפחה, ההבטחה האלוהית, דוד מוצא את עצמו מנותק מהחזית, ועם הרבה יותר מדי זמן פנוי. ואז מופיעה בת שבע.